כשקוראים את פרשת פקודי, רואים מיד שיש פסוק שחוזר על עצמו הרבה פעמים, ליתר דיוק 18 או 19 פעמים, כאשר ציווה השם את משה. מי שמתבונן, זה חידוש גדול. מה זאת אומרת? יש לך פה בצלאל, בן אורי בן חור, ויש לך את העולה בן אחיסמך, הם אלה שראשי העבודה, ויש לך הרבה נשים שעובדות שם, והרבה גברים, והרבה מומחים, וכל חכם לב, וכל חרש וחושב, ויש ציבור עצום של אנשים. בוודאי משה רבנו ציווה אותם כאשר הוא ראה באה, וכאשר ציווה אותו השם, אבל יש את הרבה פרטים אחרים שלא כתובים בשום מקום. אני זוכר שפעם אחת הייתי במכון המקדש של הרב אריאל, הרב, וראיתי אותו כל מיני כלים שהוא עושה. אמרתי לו, איפה כתוב החלק הזה שאתה עשית פה, בכיור ופה במנורה ופה? הוא אומר לי, באמת לא ראינו את זה כתוב בשום מקום, אבל זה נראה לנו שכך צריך להיות. ברור שיש הרבה פרטים שמשה לא ציווה אותם, וכשמשה בא ורואה את המלאכה, עשיו לו, בדיוק זה היה. יש סיפור בגמרא על בצלאל שהתווכח עם משה. משה רבנו מתחיל בפרשת תרומה ומצווה קודם כל על הכלים, ואומר לו, בצלאל, רגע, רגע, זה לא עובד ככה. קודם כל צריך להכין את המקדש, אחר כך את הכלים, כי איפה תשים אותם? אומר לו משה, אתה צודק. באמת כך ציווה אותי הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בצלאל הצליח לרדת לסוף דעת הציווי של השם, למרות שהוא לא היה שם. איך זה קורה? צריך לומר שיש איזשהו חיבור נשמתי בין משה לבין כל העושים במלאכה, אולי לבין כל עם ישראל, שהם מחוברים אל משה, וכשמשה שומע, אז זה גם מגיע ללב שלנו. כי אנחנו באמת כאיש אחד בלב אחד. אז נכון, לא שמענו מפורש ממשה, אבל אנחנו מתבוננים, מקשיבים. חברים מקשיבים לקולך השמיעני. הם שומעים את הדברים שהשם אמר למשה, ויודעים איך עושים אותם. זה בצלאל, בצל אל היית. אתה כאילו שמעת ישר מהקדוש ברוך הוא, תחת, כן, יושב כאילו תחת צילוף לקדוש ברוך הוא, כמו יחד עם משה, וקולט. וכך באמת צריך לבנות המקדש, כמו שנבנה המשכן, עם מצב שבו כל העוסקים במלאכה מחוברים, מקשיבים, יודעים מה רצון השם, ומצליחים בעבודתם. יהי רצון שתשרה שכינה בתוכנו, אמן ואמן. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.